מקדש לקשמנה, אחד משני המקדשים היפים בקג'ראו, מקדש לקשמנה, מקדש וישנו. מבט מושלם מכאן, הנה הפעיל עם הדגל, כל זה לפני 1,000 שנה. מפה לא רואים את הפוזות. מפה לא רואים את הפוזות, נכון? מבט מושלם מכאן. אנג'לה, לפה. מוטי, קמבודה זה גם כן המון אירוטיקלס הזה. מה היה נתראה משהו שנים? זה מוקדם יוצא. מקדשו של שיבה. המקדש המושלם. לאט לאט החולית שלו. המקדש המושלם. היפה ביותר בקג'ראו. מקדש שנקרא קנדריה מהדבה, מקדשו של האל שיבה, משמאל. תראו את ההדרגתיות, 5 שלבים, ממש רואים את השלבים עד שמגיעים אל שיא הגובה. משמאל מקדש שיבה, מימין מקדשה של אשתו פרוותי, אשתו של שיבה פרוותי, ולצלם, ואנחנו עולים למעלה. מה? עם נעליים או בלי? עם, עם. את האריה, לאט לאט, ואנחנו נותר, אתם תצלמו עבור אלה שלא נמצאים כאן, של קג'ראו, הלוגו המפורסם ביותר בכל ספר, נכון, על רוב. רגע, לא לעבור פה, בבקשה. אין איזה סוף, זה גובה. הוא לא רק יצא לדעת. זהו, זהו.